טוב, מה שחשבתי שאנחנו נלמד מה שהתחלנו ללמוד עוד בהתחלה בשנה שעברה על ארבע שנכנסו לפרדס, וכיוון שזו סדרה מודולרית, זאת אומרת כל שיעור בפני עצמו, הוא לא מבוסס על שיעורים הקודמים, ולכן אפשר להמשיך ללמוד אותו מהלך שהתחלנו אותו, התחלנו קודם, ונראה כל פעם איזה קטע ממהלך הזה, ואולי מדי פעם אני גם אעשה מבט כללי על כל מה שאנחנו למדנו ולומדים, ממשיכים ללמוד הלאה. אז היום אנחנו נדבר על מושג סוד הנסירה. הנסירה של אדם הראשון, וננסה להבין אז מה זה אומר. נתחיל ממדרש ידוע, וגם גמרא אומרת את זה במסכת עירובין, גם בברכות, אבל פה מדרש הוא קצת יותר ככה אומר מקור מספר אחד. בשעה שאדם חוטא, סליחה, לפני שנתחיל להסביר את הנסירה, קודם כל הקדמה צריכה להיות, אני שכחתי. כן, אז הקדמה היא כזאת. יש כידוע, יש חטא אדם הראשון, הוא חוטא, ופרי עץ הדעת וכל זה. אבל חוץ מזה שאנחנו מבינים את הסיפור שתורה מספרת לנו, אנחנו מבינים שיש מאחורי זה עוד רעיונות ועוד מימדים נוספים שאנחנו מנסים להבין אותם. מה מסתתר מאחורי הסיפור על חטא אדם הראשון. ואנחנו ראינו באחד השיעורים קודמים שמושג גן עדן, זה לא איזשהו מקום של גן בוטני או איזשהו גן יפה כזה עם הפרחים, צמחים ועצים, אלא זה רעיונות, הכל רעיונות. אני לא כל כך, כאילו, אני לא הבאתי לכם זה היום מקורות לזה, כי אנחנו דיברנו על זה בהרחבה בכמה שיעורים, אבל בקצרה אני אגיד לכם זה ככה במילה אחת. כל מה שמתואר בגן עדן, אומר על זה רמח"ל, מהר"ל ועוד הרבה מקורות, אומרים שזה לא קרה באופן פיזי. זה לא מתרחש שם באמת יש נחש שמדבר והם אוכלים שם איזשהו פרי שם וכל זה. זה כמו כל התורה כולה, יש בה רמז דרש סוד, פשט רמז דרש סוד. אז בארבעת הרובדים של התורה, כל רובד בפני עצמו הוא רובד לא נכון. זה פשוט אין בתורה פשט, כמו שאין בתורה סוד, כמו שאין בתורה רמז, אלא זה פרדס קליטה של פסוקים של בתורה, וככה כל הפסוקים, כל התורה ככה. גם כשכתוב דברים הכי בנאליים, הכי פשוטים, שאנחנו מבינים אותם כפשוטו, אז אף פעם זה לא כפשוטו. תמיד זה פרדס. וככה כל התורה, חוץ מפרשה בראשית. בפרשה בראשית אין פשט, יש רק רמז דרש סוד. כמו שאומר על זה מהר"ל, וכך אומר על זה רמח"ל בדת תבונות, והבאתי הרבה מקורות, יש הרבה מגדולי ישראל, אומרים שזה לא, שאי אפשר להבין את זה ככה. לא, רק ששת ימי בראשית. תיאור של ששת ימי בראשית. כל מה שמתרחש גן עדן, לא היה שום דבר פיזי, ואדם הראשון לא היה פיזי, ועצים לא היו פיזיים, זאת אומרת, אין עץ שאתה אוכל ממנו ואתה הופך להיות לחכם. או... כן, נכון. העולם הפיזי הופיע רק אחרי שאדם יצא מגן עדן. זאת אומרת, גן עדן זו הסתכלות אחדותית,
זאת המשמעות של מושג גן עדן. זה מבט אחדותי, ככה מסביר את זה הרמב"ן, שזה השגה, ככה הוא קורא לזה, השגה. גן עדן זה השגה, אופן קליטה. ואילו הדברים שמתרחשים בגן עדן, השגה כוללת, ודברים שמתרחשים זה אידאיות, רעיונות מסוימות שהם מתבטאים במציאות אחר כך באופן פיזי. אז מה קרה כשאדם חוטא? כשהוא חוטא, אז הוא מתחיל לקלוט מציאות בצורה לא אחדותית, אלא בצורה מפורדת. זאת המשמעות של חטא אדם הראשון. זאת אומרת, שהוא הוא נכנס לעולם פירודים. זאת אומרת, יש עולם אחדותי, עולם שאנחנו קוראים לזה גן עדן, ויש צורת החשיבה פירודית. וזה, זאת הכוונה שאדם חטא. כמו שאומר על זה הרב קוק, אצלכם במקור מספר אחד, מאורות התשובה אומר ככה, בשעה שאדם חוטא, הוא באלמה דה פירודה. אלמה דה פירודה זה צורת החשיבה מסוימת. ואז מה קורה בצורת החשיבה של אלמה דה פירודה? מה קורה שם? זה שכל פרט ופרט עומד בפני עצמו. מה זאת אומרת שכל פרט ופרט עומד בפני עצמו? זה צורה איך אנחנו חושבים היום. כשאנחנו עכשיו חושבים, נגיד, אתם חושבים עכשיו עליי, באותו זמן אתם לא חושבים על שעון המקולקל שנמצא מאחוריכם. וכשאתם לא חושבים על שעון, אתם לא חושבים על אימא שלכם. וכשאתם חושבים על אימא שלכם, אתם לא חושבים על נעליים שלכם. קליטה שלנו היא פירודית. פרט, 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 פרט. זה נקרא אלמה דה פירודה. מה? נכון, זה שאלה טובה. איך זה קשור לחטא שאנחנו מתחילים לחשוב בצורה פירודית? מה? נכון, זה גם שאלה. נכון, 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 נכון. שאלות מצוינות, צריך לענות. נכון. נתחיל מחטא ואחר כך נבוא לשאלה שלך, כי זה הכל מתבקש, הכל קשור לשני. חטא בעברית זה חיסרון. זה לא מה שאנחנו חושבים שזה חטא. חטא, אנחנו חושבים, כשאנחנו חושבים על החטא, אנחנו אוטומטית חושבים על אבון, על משהו שאדם עשה משהו רע. ואילו בעברית הלכתית, וגם בעברית מקראית, מושג חטא זה רק חיסרון. זאת אומרת, אדם שהוא, אני יודע, חילל שבת, או אני יודע, הוא נגיד עשה איזושהי אווירה שם, הוא לא מביא קורבן חטאת. הוא מביא קורבן אשם. אשם. מתי הוא מביא חטאת? כשהוא טעה, על טעות. כמו שמהר"ל מביא פסוק, הוא אומר, זורק אבן ולא מחטיא, שהוא לא מחטיא מטרה. אז זה לא בדיוק, חוסר דיוק, זה הכוונה, חטא. חטא זה לא מה שאנחנו חושבים. מה? פספוס, אפשר להגיד ככה, אבל מהר"ל אומר את זה חיסרון, יצירת חיסרון. אז מה שאדם הראשון חטא, פירושו של דבר, הוא יצר חיסרון. בעולם של שלמות, אדם הבין ששלמות המוחלטת היא סטטית. היא לא שלמה. אם הכל שלם,
אז השלמות לא יכולה להשתלם, לא יכולה להיות יותר טובה ממה שהיא. לכן שלמות שלא מתפתחת זה דבר שהוא לא אידיאלי. כלומר, שלמות כמו כל מושג אבסולוטי, מושג שאנחנו מתייחסים אליו כלפי קדוש ברוך הוא, כל מושג כזה הוא פרדוקסלי במהותו. מה פירוש פרדוקס? פירושו של דבר שכולל בתוכו סתירה פנימית, לוגית. הוא כולל בתוכו דבר והיפוכו. אז מושג שלימות זה מושג פרדוקסלי. הוא לא יכול להשתלם, נכון. אבל הוא לא צריך להשתלם. אם הוא לא צריך להשתלם, אז הוא לא יכול להשתלם. לא יכול, אז זה עצמו חיסרון. זה מובן מה שעכשיו הסברתי? זאת אומרת, מושג שלימות זה מושג פרדוקסלי. הוא חייב לכלול בתוכו השתלמות. אבל כדי שיהיה השתלמות, מה חייבים שיהיה? חיסרון. אז האדם הראשון רצה לעשות מציאות דינמית, מתפתחת, ליצור שם חיסרון. מה הבעיה? נכון? זה באמת לא בעיה. זה טוב מאוד. זה לא חטא אדם הראשון. למה? זה חיסרון של אדם הראשון. אתה אומר חטא, כי אתה חושב אוטומטי אבון. אבל יום השישי, שהוא יום שבו אדם חטא, איך הוא נגמר? טוב מאוד. הקדוש ברוך הוא אמר על יום הזה, טוב מאוד. חיסרון זה לא רע. נכון, בדיוק. חיסרון זה לא רע. זה היה טוב מאוד. כן, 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 נכון. אז מה זה הכללה וכל זה? נכון, נכון. אדמה ארורה עבורך זה הבנה שאנחנו, שעכשיו אנחנו נצטרך לפעול במציאות חסרה. עכשיו כל היסטוריה של מין האנושי תפעל, כאילו תתנהל במציאות חסרה. ששם יש משהו שהוא ארור, משהו שהוא לא אידיאלי. אבל אדם עצמו לא קיבל שום כללה, זה אדמה קיבלה. הוא עצמו אין כלום. לאישה, כן, נכון, נכון. זה עולם שהם בחרו לחיות בו, שבו יש חיסרון. זה לא עונש. אלא אתם בחרתם עכשיו לחיות באלמה דה פירודה, ושם יש עצב וצער גידול בנים וכו' וכו' וכו', ואדמה ארורה וכו'. אז מה בעצם אדם עשה? הוא הפריד מצורת החשיבה שלו. קודם הייתה חשיבה כוללת, ועכשיו הוא נכנס לאלמה דה פירודה, זאת אומרת עולם פירודי, שפה כל פרט בפני עצמו, וזה מה? זה אנחנו היום חושבים כתוצאה מזה, אנחנו חושבים היום בצורה פירודית, ככה אנחנו חושבים היום. זה אלמה דה פירודה. בסדר? עכשיו, אותו סיפור של הפירוד הזה, הוא גם מתרחש בהופעה של אדם וחווה. אם אתם ודאי זוכרים שאדם וחווה נבראו כישות אחת, ורק אחר כך הם נפרדו אחד מהשני. כן? כמו שאומר המדרש, תסתכלו אצלכם במקור 2, אמר רבי שמואל בר נחמן, בשעה שברא הקדוש ברוך הוא את האדם הראשון, דו פרצופים בראו,
נסרו אחד מהשני ועשו גביים גב לכאן וגב לכאן. זאת אומרת, כשאדם הראשון נברא, אז הוא היה מחובר לחווה כמו גב אל גב. עכשיו, מה זאת אומרת שהוא מחובר גב לגב? אנחנו אוטומטית חושבים על ציור של תאומים סיאמיים. אבל אם אנחנו זוכרים שאדם הראשון היה לא פיזי, אז גם אין שם תאומים סיאמיים. אז למה הדבר דומה? הוא דומה למוח של האדם. המוח שלנו, כידוע, בנוי משתי אונות, והם מחוברים אחד עם השני. בכלל, גם אם תסתכלו על אדם, כל אדם הוא מחולק, פחות או יותר, חצי-חצי. כן? אפילו לב שלנו בנוי משני חלקים. של, כן, בעצם ארבע חלקים, אבל שתיים ושתיים. הרי יש בזה שדר מסוים, כן, הקדוש ברוך הוא רוצה להגיד לנו משהו בזה. מה הוא אומר לנו? באישיות של כל אחד יש, בכל אחד מאיתנו מחזיק בתוכו שתי אישויות. אונה שמאלית ואונה ימנית זה לא חלוקה פיזיולוגית בלבד, אלא אונה זה אישיות. אונה שמאלית היא אחראית על צד האנליטי, חשיבה מופשטת, ואונה ימנית על צד האמוציונלי, קונקרטי, דימוי, אסוציאטיבי וכו', כן? זה לא סתם כזה, כל אחד יש לו תחום שלו, זה אנשים שונים. כל אדם בצד השמאלי שלו, שהוא אנליטי, זה בעצם נאצי. כן. נאצי. אדם שהוא אין לו מצפון, אין לו אלוקים בתוכו, אין לו אמוציות, אין לו כלום. צריך להרוג מישהו, ירוג. 5,000, 5,000, 6,000,000, 6,000,000. אין לו שום דבר. הוא מאמין לי באידאה מסוימת, הוא נאמן לעיקרון שהוא קיבל את הרעיון הזה, והוא ירוג לך בלי שום נקיפות מצפון. אדם אנליטי, הוא רק חושב מה שכן, לא, טוב, רע, אמת, לא, סליחה, אפילו אין טוב רע, שהמקור אצלו זה טוב, כשהוא חושב, כן? זאת אומרת, אמת זאת אומרת, אחרי היציאה מגן עדן, החלוקה הזאת. כן, גן עדן של רשעים. נכון, נכון. אני את זה אני מנסה עכשיו להסביר. נכון, נכון, זו שאלה טובה. כן, נכון, נכון. זה בדיוק מה שאני עכשיו מנסה להסביר. נכון. אבל קודם כל, לפני שמסביר, אני רוצה שאנחנו נבין על מה אנחנו מדברים. אנחנו לא מדברים פה משהו תיאורטי. זה דברים שהם יסודות העולם. ואדם שהוא כולו צד ימין, אז הוא בכיין, רגשן, כולו מסתכל על כל בצורה אחדותית ועוד ועוד ועוד. כמו ילד כזה, נכון, נכון. ילד הוא יותר, צד, אצלו יותר מפותח, צד ימני של האישיות שלו. זה כמו אדם אחר. עכשיו, שני אנשים הללו, כשהם לא מסתדרים אחד עם השני, אז יוצא סקיצופרניה, פיצול אישיות, אנשים משוגעים, לא נורמליים, יש לו אישיות בפני עצמה, כל אחד, כמה. פיצול אישיות. מה?
כן, בדיוק, בדיוק. דוקטור ג'קסון ומיסטר הייד, נכון. אבל מה שקורה לנו זה ששתי אישויות הללו הם מסתדרים טוב, הם משלימים טוב אחד את השני, והם יוצרים דבר שלישי, שהוא אישיות שלנו שכוללת שניהם, אבל היא עצמה משהו שלישי. זאת אומרת, כל אחד מאיתנו הוא לא רגשן ולא אנליטיקן, אלא משהו אחר. אז ככה זה היה האדם הראשון. אישיות שכוללת בתוכה בחינה נקבית ובחינה זכרית. אבל אצלנו צד שמאל וצד ימין הוא... הבדלים הם פחות דרסטיים, הם יותר מינוריים מאשר הבדלים שהיו בתוך אדם הראשון לפני הנסירה. זה היה אישיות שכלל בתוכו לא רק צד שמאל, צד ימין, אלא מאדים ונוגה, כן? כמו שאומר שם, את אישה וזכר כאחד, זה עולמות שונים לחלוטין. כיוון שבמהות, בהסתכלות עמוקה יותר, זה דבר אחד שהוא כולל בתוכו בחינות שונות. זה מה שאנחנו בעצם לומדים פה בעולם הזה, שיכול להיות יש דבר אחד עם פרצופים שונים. כן, אלה שלא מסתדרים, אז זה באמת בעיה גדולה, זה באמת טרגדיה. אבל אלה שכן מסתדרים, אז מה כתוב עליהם? שכינה ביניהם. מה זה השכינה? זה הצד השלישי הזה שמופיע בין שניהם. זה המצב שיוצר אחדות. זה היה מצב של גן עדן, אדם הראשון בגן עדן, לפני החטא. הם היו דבר אחד. אבל, מה היה חסר שם? לא, זה היה באופן כללי, לא. מה שהיה חסר, אינטראקציה. כמו שצד שמאל, צד ימין לא יכולים להתקשר אחד עם השני. ואדם חיפש אינטראקציה, אז הוא נפגש עם כל בעלי חיים, נתן להם שמות, ניסה להבין מהותם. ואתם מבינים, נכון? שכשאנחנו מדברים על בעלי חיים בגן עדן, אנחנו לא מדברים על אריה, על הדוב, על הנשר, חמור וסוס ודברים כאלה. זה כל בעלי חיים הם אידאות. הרי כל בעל חיים הוא מייצג איזשהו רעיון, איזושהי אידאה. זה לא כזה ש... טוב, יש פה יונה, יש פה בת יונה. אלא זה רעיון מסוים, כמו שחזל אומרים, לך אל נמלה הצלת, כמו ש... כן, כמו ש... משלי. או כמו שאומרים, אבי עז כנמר, אבי רץ כצבי. זאת אומרת, תכונות הללו שיש באדם, הם מתבטאים במציאות בבעלי חיים. כל בעל חיים זה רעיון שבא להגיד לך משהו. אז הרעיון מחוץ עליך, אז זה המהות שלו. ואדם חיפש את האינטראקציה, אבל הוא לא מוצא שום דבר כמוהו. אז לכן קדוש ברוך הוא עושה, כאילו, מנסר ביניהם. עושה נסירה. נסירה... כן, יפה, שאלה טובה.
כן, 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 כן. כן, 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 נכון, נכון, נכון. שאלה טובה, תכף אני אענה לך. לפני הנסירה, אדם וחווה היו מחוברים אחד לשני באופן טבעי. כך הם נבראו. לא הייתה שם בחירה. וכשקדוש ברוך הוא מחלק ביניהם, אז הוא נותן לכל צד, כמו שאנחנו אומרים, נגיד, צד, מחלקים את האונה השמאלית, האונה הימנית, אז כך הוא הפריד את השתי אישויות הללו, ונתן כל אחת בפני עצמו, נתן לו את האישיות, ודבר הזה נקרא צלע. הוא לקח צלע מאדם. בעברית צלע זה לא רק חתיכת עצם שיש לנו פה, אלא זה צד, כמו צלע ההר, או צלע המשכן. מה? כן, הצלע הצפונית של המשכן. צלע זה צד. אז הוא יפריד בשני צדדים הללו, שלצד אחד הוא זכר, צד נקבה, איש, אישה, אדם וחווה, כן? אדם הוא אנדרוגינוס? מה? כאילו אדם נוצר אנדרוגינוס? אדם נוצר מה? אנדרוגינוס. אנדרוגינוס. כן, זה מה שאני דיברתי קודם. הוא נוצר, כשמושגים הללו, כמו הרמופרודיטיס, ככה זה נקרא בלשון המדעית, הרמופרודיטיס, מישהו שיש לו צד איברי מין זכרים ונקביים, דבר הזה הוא יכול להיות רק בעולם פיזיקלי, פיזיולוגי. לכן אנחנו אמרנו קודם שאדם הוא לא היה פיזי, זה אידאה שכוללת בתוכו פן זכרי, פן נקבי, זאת אומרת כוח, כמו חסד ודין, כמו, כן, כמו לא, דין ורחמים, כן, זה הגבורה וחסד, כן, זאת אומרת, זה כוחות. השם בעברת העולם, זה לא היה עולם פיזי? נכון, בדיוק. כשהשם... נכון, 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 שאלה טובה מאוד. נכון, נכון. תשמע, זה שאלה מאוד טובה, פשוט... אני לא רוצה לדבר על זה עכשיו, כי זה לא נושא שלנו, אבל בקצרה אני אגיד לך, כן, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא את העולם פיזי לחלוטין. התחיל ממפץ הגדול שהלך ונהיה בדיוק כמו שהעולם שאנחנו מכירים אותו היום. אבל תורה לא מספרת על זה. כשתורה מספרת בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וכל זה, היא לא מספרת לך על מה שקרה בעולם הפיזיקלי. תורה תמיד מספרת אך ורק דברים שהם קשורים למהות הדבר. בין שזה מדובר על אברהם אבינו כשהוא אומר משהו על שרה, ובין שזה מדובר על משה רבנו שהוא מדבר עם אהרון. תמיד תורה מספרת משהו שלא נועד לתאר מה שקרה במציאות. חלק דברים קרו במציאות וחלק לא. אז תורה לא מספרת כשכתוב שם על בריאת שמש וירח, כוכבים ובעלי חיים וצמחים וכל זה, תורה לא מספרת לך מה שהתרחש באופן פיזיקלי, למרות שזה מתאים לגמרי. בהחלט, התרחשו דברים במקביל גם בעולם הפיזיקלי, אבל תורה לא נועדה לתעד ולספר לך את זה. וכשהיא מספרת על... ששת ימי בראשית, אז היא מספרת על רעיונות, אידאות, שהיא מבטאת את זה בצורה, בלשון בני אדם. כלומר, אומרת שהיה שם עץ חיים, ואתה מדמיין לעצמך שם איזשהו עץ שאתה אוכל ממנו ואתה חי לעולם, אבל אין דבר כזה עץ חיים. כולם מבינים את זה. רעיונות, הכל זה אידאות. וזה הסודות, לא? מה? כל מיני רעיונות ורמזים.
טוב, בסדר, זה נאמר בצורה רמזים וסודות וכולי, אבל אני עכשיו אומר בלי רמזים, עכשיו על מה התורה מספרת? היא מדברת איתך על... כמו, כן, צריך להבין, למה לא צריך להבין? אנחנו מבינים, ואנחנו... לא, נכון, ודאי, יש שלא מבינים, אבל מה שאפשר להבין, צריך להבין. לכן תורה מספרת לנו, יש רש"י על זה, יש מלבים, יש ספורנו, הרמב"ן, כדי שאנחנו לא נבין. הם כן מסבירים לנו, אז אנחנו לומדים מה שחזל, מה שרבותינו מלמדים אותנו, מה שמפרשים אומרים, צריכים ללמוד, ודאי. איך אפשר לחלק, אז מה הוא כפשוט לומר? מה אתה אומר? אז את זה אני, כבר דיברנו על זה, אבל אני עכשיו אגיד שוב, על זה אומר רמח"ל ומהר"ל, ויש עוד הרבה, לא רק זה, יש את זה גם בספורנו, יש רמב"ן, אומרים, ששת ימי בראשית, אין כפשוטו. אין פשט. כל השאר, יש לזה פשט, רמז, דרש, סוד. אבל ששת המעשה בראשית זה הכל סוד, גם הרב קוק אומר את זה בפירוש, אומר את זה בהרבה מקומות. אין פשט. אז מה אנחנו מבינים מה שכתוב שם? אתה מבין שזה דברים שמופיעים שם, זה אידאות. מה זה אידאה? מה פירוש אידאה? זה השורש הרוחני שעומד מאחורי בעל חיים, אחרי צמח, אחרי זה, וכל השורשים וכל הרעיונות הם שונים אחד מהשני. לכן זה היה נראה כמו דברים שונים. גן עדן, יש שם ציפורים, יש שם חיות, עצים, הכל זה, כל זה, זה הרבה רעיונות. כל רעיון מייצג כוח מסוים, כמו שיש כוחות פיזיקליים בעולם. יש כוח גרביטציה וכוח אלקטרומגנטי ויש כוח של עולם הקוונטי, יש כוח גרעיני, יש שם כוחות. אז במקום להגיד לך מילים הללו מודרניות, תורה אומרת לך שזה היה חיות, עופות ובהימות. זה כוחות. עכשיו, כשאנחנו מבינים את זה, אז אפשר גם להבין אז מה זה הייתה הנסירה הזאת. אז מה קרה שם? מה היה? הנסירה זה הייתה ההפרדה בין שתי בחינות הללו. שמה היא מאפשרת ההפרדה הזאת? היא מאפשרת אחר כך בחירה לחזור לאחדות, זאת אומרת אפשרות לחזור לאחדות, אבל כבר הפעם בצורה של בחירה חופשית. וזה שאתה לא נבראת ככה, אלא אתה בחרת. זאת הפעם עצם מעצמי ובשר מבשרי. זאת אומרת, המטרה היא אחדות, וכשיש אחדות זאת השכינה. שהיא מתגלית, זה בעצם המטרה של הבריאה כולה, הופעת השכינה, מדרגה גבוהה יותר. מה זה שכינה? זה מימד יותר עליון של המציאות, של העולם, של גילוי, התעלות העולם למדרגת שכינה. אז זה בעצם הייתה המטרה של נסירה. עכשיו, נביא לכם דוגמה לזה. דוגמה טובה של נסירה. עוד מה שאני רוצה להגיד לפני כן. כל מה שאנחנו מדברים, אנחנו מדברים על מודלים. מה זה מודל? זה תבניות מסוימות שעל פיהם אחר כך כל העולם מתנהל. אז עכשיו אנחנו נראה את המודל של נסירה במציאות שלנו, בחיים, באופן ריאלי. מה דוגמה לזה? כפירה היא הנסירה. לפני כפירה כל העולם היה דתי,
וזה היה מצוין, טוב מאוד, כולם מיישרים, נו, זה החלום שלנו, כולם דתיים, כולם רוצים את זה. מה היה חסר בכפירה, לפני כן, שכולם דתיים? לא הייתה אופציה, אדם לא היה יכול לבחור להיות דתי. הוא היה חייב להיות דתי, כי כולם דתיים, דודה דתייה, דוד דתי, שכן דתי, סבא דתי, אחים דתיים, כולם דתיים. אז איך הוא יכול להחליט שהוא מאמין, לבחור באמונה שלו? אז אמונה שלו היא חזקה, טובה, נכון, אבל היא אמונה פשוטה, או הייתי אומר פרימיטיבית. העיקר שבך, האישיות שבך, לא מתגלה. אלא מה מתגלה? שייכות שלך הסוציאלית לעולם הדתי, וזהו. אבל זה לא אתה שבחרת להאמין בהשם. אז העיקר שבך לא מתגלה באמונה שלך. לכן, כשמגיעים לשיא של בריאת העולם, כלומר, לימות המשיח, זאת אומרת, לתקופה שלנו, אז לפני שאנחנו מגיעים להופעת נבואה, צריך לתת לעם ישראל אפשרות לבחור באמונה שלהם. איך נותנים אפשרות לבחור באמונה? עושים מין, קדוש ברוך הוא נותן, שולח איזה רעיון לקרל מרקס ופרידריך אנגלס ולפוירבך ועוד כמה פילוסופים כפרניים שבאים ואומרים אין אלוהים. זה רעיון אידיוטי. אם תחשוב על זה עד הסוף אתה פשוט לא מבין איך אפשר להגיד את זה. ויותר מפחיד זה שאין לזה שום הוכחה, הוא רק אמר. אני לא יודע אם אתם לא, אני מקווה שאתם לא קראתם את היצירות של קארל מרקס, איפה שהוא אומר שאין אלוקים. אבל דו לכם ששם אין שום הוכחה, כלום, סתם, אמירה. וכל העולם אומר, נכון, נכון, הוא צודק, כן, אבל איך אתה מוכיח? אין, לא צריך להוכיח, כולם יודעים את זה פתאום, כן. כן, אופיום לאמונים, בדיוק, הדת זה אופיום לאמונים, זהו, כן, כן, לא רוצים אופיום, רוצים את לגליזציה. מתחילים בום, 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 ופשום דרווין בא ואומר, אדם בא מהקוף, איפה הוכחה? דרווין אומר, אין הוכחות. הוא בעצמו אומר, אין לי הוכחות. פשוט, אתם יודעים, תקראו את הספרים, הספרים של דרווין עצמו, הוא אומר בפירוש, אין לי הוכחה למה שאני אומר, זה תיאוריה. לא משנה, העיקר שזה משחרר אותך מהדת. זה עושה את הכפירה, כל העולם, פתאום, נהיה כופר, תוך 100 שנה, כל מיליארדי האנשים שלפני 150 שנה 95% ממין האנושי היה דתי, תוך 100 שנה 95% או 90, לא יודע, אני לא יודע על העולם אין לי נתונים, אבל עם ישראל יש לי נתונים. עם ישראל לפני 150 שנה כולו היה דתי, תוך 100 שנה עם ישראל, היום יש 90% חילונים. זאת אומרת, בארץ ישראל זה 20%, 25% דתיים, שמצהירים על עצמם, אומרים, אני דתי, נקודה, בלי מסורתי, אבל הסבא שלי הרב. אלא, לא, אני דתי, אומר על עצמו, היום בארץ 25%. אבל זה בארץ, בעולם, רק 10%. תוך 100 שנה. מה קרה? זה סוד הנסירה. זה מאפשר לנו, לפני שאנחנו מגיעים לימות המשיח, לפני שיש מהפכה של נבואית, חייבים לעבור את הניתוק הזה מהדת, כדי שיהיה לנו אפשרות לבחור בדת בצורה חופשית. לא בגלל שככה גדלתי. סליחה, שנייה, פשוט אין לנו כל כך זמן, אז אני רוצה להקריא לכם איפה רב קוק אומר מה שעכשיו אמרתי. תסתכלו אצלכם מקור 2, סליחה, 2 א', אומר הרב ככה. באים ימים שתרדימה נופלת על האדם, והפרצופים ננסרים זה מזה, עד שהפירוד הגמור נעשה אפשרי.
ובכללות התרדימה במקום צלע מחוברת, חיבור טבעי גב אל גב, עומדת במקום, כן, במקום החיבור הטבעי גב אל גב, במקום זה עומדת תפארת אדם בכללי ההדרה, זאת אומרת בשיא ההדרה, שמה היא? שהבחירה השכלית מכרת לומר, זאת הפעם עצם מעצמי ובשר מבשרי. זאת אומרת, יש פה בחירה. ובמקור 2ב, הרב אומר שזה תקופה שלנו, עקבת עד המשיחה. הוא בסוד הנסירה. תקופה שלנו, זה בסוד הנסירה. כנסת ישראל הולכת ומתפרדת מהטבעיות של היהדות. אתם מבינים מה שקורה לנו היום? למה יש 90% חילונים? כדי לאפשר לנו להתפרד מהיהדות הטבעית שלנו, מהקישור של אמונה בטבע. זאת אומרת, מזה שאתה קשור לאמונת ישראל, אתה חייב, כן, בטבע. אתה לא יכול להיות חילוני בעולם לפני 150 שנה. אתה מיד מת, מזרק, אתה נעלם. והוא הדין לכללות האדם, וזה קורה גם במין האנושי כולו. אבל כל זה קורה, הוא כדי לשוב למידה יותר עליונה. על ידי מה? בחירה ברורה. זאת אומרת, על ידי זה שאתה בוחר להאמין. וזה אפשרי רק על ידי סוד הנסירה. אבל אולי הם לא יחזרו בתשובה? אולי הם נשארו חילונים והתחתנו עם גויים ויהיה התבוללות ויהיה דבר קטסטרופה ויהיה בסופו של דבר נגיע אנרכיה שלמה? הרב קוק אומר, אין פחד מהנסירה, אל תפחד שזה יקרה. כן, נכון. אז בדיוק, אז הוא אומר, אל תפחד, זה לא יקרה לנו עם כולו. הרחק לא תרחיק ללכת. יהיה התנתקות, יהיה, כן, אבל לא לגמרי. מיד תשוב בבחירה חופשית למעלה עליונה שאין לה דוגמה. זה התקופה שלנו, זה הזמן, זה הדור, זה המזעזע עד כדי כך שאולה אומר יתה ולא יחמינה, אני לא רוצה לראות את כל זה, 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 אבל אנחנו... כן, כן, זה עכשיו. אז אנחנו רואים את כל זה, רואים את ההתפרקות הזאת, את הנוראה וזה קטסטרופה, אבל הרב אומר לנו, זה כדי לאפשר לנו לבחור בארץ ישראל, לבחור בתורת ישראל, מצוות, לבחור בירושלים, לבחור בזה. ובשביל זה אנחנו חייבים אחינו השמאלנים, ואחינו הכופרים, ואחינו החילונים, שיבואו ויגידו לנו אין אלוהים, ואחינו קרל מרקס, כן, שיבואו ויגיד אין, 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 אין. ואז כשאתה מבין שאתה יכול לבחור אחרת, אתה בוחר בשכל שכן. כן, בבקשה. נכון, בדיוק. יפה, יפה, נכון, נכון. יפה, יפה, נכון, נכון. שאלה מצוינת, אני רק אחזור על שאלה. אז אם זה דבר כל כך חשוב שיש נסירה, שקדוש ברוך הוא עשה לנו, אז למה הוא לא יצר לנו מלכתחילה כשני אנשים שונים, כמו שכל בעלי חיים נוצרו שתיים, שתיים. אף אחד לא נוצר אחד והתחלק לשתיים, רק אדם. אז ככה הוא יכול ליצור גם אותנו, שתיים, שתיים, נכון? אבל זה כדי ללמד אותנו שכשאנחנו חוזרים, אנחנו חוזרים לא ליצור אחדות, אלא אנחנו חוזרים כדי לחשוף אחדות. כי אנחנו חוזרים לעצמנו.
זה לא אתה בא עכשיו בוחר בדת מסוימת, אלא אתה בוחר מי שאתה באמת. ומי אתה באמת? אתה אחדותי. אבל זאת אחדות בלי בחירה. לכן זה צריכים ככה לעשות. אבל הבחירה החופשית לא באה אחרי שאדם חטא. הבחירה החופשית כבר הייתה בניסור. מה השתנה בחטא של אדם? לא, לא. רק אחרי חטא נצרה בחירה חופשית. אבל נכון, אבל עוד לא, הם עוד לא בחרו להתאחד. הם נוצרו שתיים, אבל הם לא יצרו את האחדות. האחדות הזאת נוצרה רק אחר כך. אדם עצם מעצמי. מעצם עצמי ובשר ובשרי. הפעם, רק הפעם. מה קרה שהאישה נבראה, הוא אמר שזה מעצמי. כן. כן, בבקשה. כן, כן. כן, כן, בדיוק, בדיוק. יותר גבוה ממה שהיה האדם הראשון בגן עדן, נכון. זו אחת הטעויות שאנשים אומרים. אנחנו רוצים לעשות תיקון ולחזור לאיפה שהיה האדם הראשון לפני החטא. זו טעות. אנחנו לא הולכים אחורה, אנחנו הולכים קדימה. ואנחנו מגיעים למדרגה יותר עליונה שמה שהיה האדם לפני החטא. זה עדן נקרא, כן? לא גן, עדן, אלא עדן. לא, נכון. זה לתקן, ועל ידי תיקון אתה מתעלה מדרגה יותר עליונה ממה שהיה לך קודם. לא חוזרים אחורה, לא. אנחנו עולים למעלה. מה שאדם היה אמור להגיע אחרי, כן, יום בשבת וכולי, כן, עוד פעמים ידועים. בסדר, זה מובן מה שדיברנו קצת. קצת. טוב, מצב. חודש טוב.